היום יום שני, 7 לאוקטובר חבר'ה. בואו תראו מה יש לנו פה היום. בואו תראו מה תפסנו היום. אה חביבי, פלטות. תראו איזה מושט. תראו איזה מושט. תראו איזה מושט. גליל. תראו איזה מושט יפה. איזה מושט, איזה מושט, איזה פה, איזה גודל, איזה גודל, תראו את היד שלי, תראו, תראו מה זה, תראו מה זה, תראו איזה גודל. חבר'ה, יש מושטים וקרפיון. על הדרך בא הקרפיון הזה. חביבי, מושטים לבנים, לבנים. חביבי, חג שמח, מועדים לשמחה וששון.